כשברקע, שאלות של דת ומדינה ממשיכות לתפוס את השיח הציבורי, דנה היום ועדת הכלכלה של הכנסת במאבק הבא על התחבורה הציבורית בשבת. ההחלטה היא לא בסמכות המוניציפלית, ויש בקרה ברורה ומוחלטת של משרד התחבורה עם פיקוח של הכנסת. כרגע אני אומר, אני לא רואה קונסטלציה שבכנסת ישראל מאשרים הרחבת תחבורה ציבורית בשבת. אני רוצה לגלות כאן סוד. החיים לא נעצרים בשבת. ואנחנו כאנשים חופשיים, לא אוהב את המולך חילוני, אנחנו כאנשים חופשיים, זה היום החופשי שלנו. זאת אומרת, אנחנו בו יוצאים מן הבית, נוסעים, מטיילים, מבקרים משפחה. לאחר שמועצת עיריית תל אביב אישרה החודש את הצעתה של חברת המועצה תמר זנדנברג להפעלת תחבורה ציבורית בשבת, החל השיח בנושא להתחמם ואף עורר פעילים בערים נוספות. בעיר שלי, תל אביב יפו, 40% מתושבי העיר אין בבעלותם רכב פרטי. האם תושבים אלה נידונו להיות תקועים וכלואים ומוגבלים למרחק הליכה בלבד, בעוד שעמיתיהם, האזרחים שיש בבעלותם רכב, יכולים לנסוע, רק לא באמת בתחבורה ציבורית, אלא ברכב הפרטי שלהם? את המצב המשפטי הצורר כרגע בענף הוא די ברור. כל חריגה מהסטטוס קו לגבי תחבורה ציבורית בימי מנוחה מנוגדת לחוק. ומה חושב הציבור בישראל? מסקר שערך הפרופסור אבי דגני במכון גיאוקרטוגרפיה עולה כי 51% מהציבור הינם בעד הפעלת תחבורה ציבורית בשבת, ואילו 43% מהציבור מתנגדים לכך. 6% מהנשאלים נמנעו, אבל הנה נתון מעניין אף יותר. 10% מהמצדדים במהלך הינם חרדים. הסטטוס קוו כשלעצמו הוא לא קדוש. זה גורם לאנשים דתיים להידחק למקומות אחרים. זה לא מקרה שבתל אביב כל כך הרבה דתיים עזבו אותה. עניין השבת הוא עניין שנוגע לדעתי בשיא הרגישות של המרקם הדין של החברה הישראלית, לא רק ביחסי חילונים חרדים. גם אני כאדם שאיני שומר שבת, אומנם מקדש את כניסת השבת, אבל נוסע בשבת, אני רואה זוויות שונות ושיקולים שונים לפני שמחליטים להפעיל תחבורה ציבורית בשבת. אז האם יהיה זה הקרב הבא שיגיע לכנסת אחרי חוק טל, הדרת הנשים וקצבאות האברכים? לא ברור אם יצליחו הפעילים להפר סטטוס קוו של שנים, ומאידך, אחרי שבשבת האחרונה יצאו 400 פעילים להפגין בתחנות האוטובוסים, הם לא מתכוונים לעצור. וכבר מתוכננים אירועים נוספים לחודש הקרוב.